כל שתיים. תעשה חבל. בואי בואי. בואי לפה. איפה? אלדד, ליאור, בואי. ססי, את יכולה? ליאור, בואי לפה. מרווח יותר צר. לעלות. לעלות. איפה צור? תעזבי רגל. יש לך פה חבל. יש פה חבלים רכים. בסדר, בסדר. מי פה? בוא! מוטי! מוטי! דגל! עם התחתונים האלה אתה מעמיד לי במתח. אתה מעמיד אותי. חבר'ה! וואו! וואו! תסתכלו! תסתכלו למצלמה!